אני בדרך לאילת עם דנה ודנה. וכולנו עם משקפי שמש. לא בגלל הפוזה, בגלל שבאמת יש מלא שמש. יש מלא שמש וגם ממש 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 קשה לנו בטיסה הזו. וואו, הטיסה הזו היא מלחיצה רצח. יש פרופלורים ואני גם ככה לא... אני לא ביג פן של נסיעות לאילת, אני מעדיפה לנסוע באוטו. כן? כן. וואו, אני מעדיפה, אני שונאת את הטיסה הזו. אימאלה. Trying to keep my cool. There's a lot of video covered. It's not really covered on the camera. And I'm very excited that this will be the end of the vlog. That I'm going to come. Hi, Eli. Eli is coming to meet us. We're waiting for the restaurants. Oh, really? You sent a restaurant? From all the girls here, just a guy sent a restaurant. And you're here for the night. אנחנו אנשים חשובים. מה, מיקים קרדשיאן פה? באנו עכשיו ואן לימוזינה. היי. יש משהו קורה. הנה, משהו קורה פה. מה הסיפור שלכם? אלי לוי, מנכ"ל וואלה שופס. עכשיו, קיבלנו את המפתחות לחדר, אבל אין זמן לעלות ולהחליף בגדים, אז טאצ'אפ בלובי של המטוס, בלובי של המלון. And I don't care. I don't give a... מדליקים את המצלמה, נותנים לו כמה שניות לעשות פוקוס, ובזמן הזה מסדרים את השיער. וואי, יש לי, בוא נעשה קטע, נכון? תמיד אומרים לי חברים שאני דומה לך. נכון. בוא נעשה קטע, בוא נעשה כאילו סרטון, ושאני אצלם ואני אגיד, היי גייז, ואז כאילו נראה באיזה שלב פתאום תפריעי לי. בואו נאפר אותך בדיוק כמוני. כאילו בדיוק. ואז ממש נהיה דומות. נכון? כן. מעניין אותי לראות אותך לראות את זה. היי גיא! אבל I love you, אנחנו סיסטר. בסטי. האמת שמתאים לנו להיות חברות כי אנחנו דומות. שיודעת למה אנחנו דומות? בגלל החיוך. בגלל החיוך. בגלל שיש לנו פה גדול לשנינו. בואו נפתח גדול. תראו, הנה, היי! היי! הנה זאת אני, היי! הנה קים, היי! לא, לא, אקזאם, לורנס. זה האפור של הליפטנסיטי של מק. ועליי יש קולר פופ. הנה זה גם אני. כמה לייקים יש לזה? אני לא רואה מפה. אל תשימו את בר אפלי בביקיני אחריי, זה לא יפה. זה לא פייר. אוי, חמודות! תראו, צופות שלי, אתם כאן. הנה קים! קים, הוא עושה את התמונה הכי אשכרה. אה, הוא שמעת את התמונה. הצהריים טובים לכולם. אני רוצה להזמין את אשלי, אשלי וקסמן, ב-31 בתל אביב. אותם 50,000 עוקבים ביוטיוב, 50 מיליון צפיות ו-112,000 עוקבים באינסטגרם. טוב, אז אני יכולה לספר לכם שלפני כשנה וחצי בערך, אני לא יודעת מי זאת אשם, והגיעה בחורה מדהימה לקניון איילון, ואחריה נסחפו 3,000 נערות שרצו לגעת בה ורצו שהיא תחתום, והיה טירוף פשוט, טירוף מטורף בקניון. מלא הורים באו להצטלם איתי, אז קיבלתי את כל הדשים שלכם מההורים שלכם שכאן בכנס. ועכשיו אוכל. יואו, עכשיו מתחיל להיות נעים סוף סוף. דשים? אתה מקבל דשים? טוב. זאביק מקבל דשים. יאללה, תתחיל למסור. שירי טייב, פליז דש לאשלי. היי! בטי צ'יף, מגניב, בתיה שיף. בתיה, היי. היי. וואו, מלא. היי. מישהי בא אליי, מישהי באמצע הזה, בא אליי, לוטם מזרחי, אני לא יודעת מי זאת, ביקשה שאני אמסור לך דש. אז היי לוטם. דנה דלצ'י, מאוהבת. אוהבת. יש פה שני לוי. תמסור לאשלי דש ממני. היי. היי. זאביק, הכי חשוב, הכי חשוב. לוטם מזרחי דש. הנה, לוטם. וואו, לוטם הגעת לכולם. היי. הכי חשוב, זאביק, זה כמה רחוק האוכל.
הנה זה פה שמאלה. כי אני עוד לא אוכלתי כלום היום ואני גובה. אנחנו הולכים לאכול. אנחנו הולכים למוזס. לאשלוש המהממת מבטס ביוטי, טסט ביוטי. היי! זיו. זאת זיו מטסט ביוטי. תראה את התמונה. מלא דשים, זה כאילו אצלי באינסטגרם. אנחנו חמודים פה. תראו איזה תמונה יפה. היי! תמונה באמת מהממת. נכון? ממש. מה זה כל הזה? Oh my god! זה כאילו... העיקר שלנו כל בחתנות. זה נוח, אהוב על העלי האדמות. זה עם קרמל! נוח, אשלי. אשלי, היא נוח. Oh my god! 2, 1. וואו. זה פשוט קצבת עם קרמל. כאילו יש יותר טוב מזה. יואו! זה בשביל קים. אשלי מתלהבת. הטופ שופ זה טוב. לא, אני מחפשת דקה רגע. לורנס אמרה שצריך את האייסמן, כי יש שם אחד מהחנויות, או אדידס או מק. כנראה אדידס. או זרה. לא, מק זה במול הים. בדיוק, מק זה במול הים, זרה זה במול הים, ואדידס זה בטיילת. מול הים, כי זה כאילו מול. מול. חשבתי זה מול הים. אני לא מרגישה יפה עם הכובע, שתדעי. מה זה יפה? את לא ממש יפה עם הכובע, הוא חינני עלייך, אז גם כזה מאלה שהולכות עם חיוך תמידי, אז הוא מחייך את החיים. אני לא, אני מרגישה כאילו, כאילו היה נראה יפה במראה, אבל במצלמה לא. בסדר, מצלמה מחיירת דברים לפעמים. את רוצה, אפשר לעשות אותו בתיק, אבל אני ממליקה... תקשיבו, תראו, תראו איך אילת ריקה. אנחנו הולכים באמצע הכביש. כאילו יום כיפור, אנחנו הולכים ממש באמצע הכביש עכשיו השעה, 8:00. ממש אבל. לא, אני קופאת, אני מספדר ואימייל. למה? שתיים, בקושי עם ג'קט, ואני כאילו קופאת בטור. תלמדי, ככל שאת תשימי עליך יותר שכבות, ככה יהיה לך יותר קר שקר. לא. קר, אבל רגע, אין הרבה היגיון במה שאמרת עכשיו. זה עובדת לי, תחשבו על זה. כאילו ראית משהו שיש לי החולצה? כן, ראיתי את החולצה. תקשיבו, למה יש כאילו... אשלי, אבל בוא נדבר על ג'סטין ביבר. אבל בוא צפור, חבל על הנעליים. אשלי, בוא נדבר על ג'סטין ביבר. אימא, ג'סטין ביבר. רגע, אבל הולכים איתו... בוא. רגע. כאילו אולי מביניהם זה אמור להיות מדרכה כאילו? פה אין מעבר. רגע, בואו מפה, זה יותר בטוח אם כבר. טוב. בואי, בואי, אשלי, מריחתי לי היום. היא הילדה, הילדה הזאת, היא מושלמת, היא מושלמת. היא נוסעת חומים על אני. תודה, היא מושלמת. נו, תעשי משהו מעניין, תעשי. יואו, איזה חמודה. לא, אשכרה תדמיינו, היא מגיעה יום אחד לאולימפיאדה, לוקחת מדליה זהב, מראיינים אותה. איפה למדת באילת? בקניון. שם, לבד. למדתי. להתאמן בקניון. והגעתי לאולימפיאדה וזכיתי בזהב. תקשיבו, אולימפיאדת זהב. מדליה זהב באולימפיאדה למדינת ישראל. אנשים ישבו בקפה לאנדר. רגע, שבואי ניסה עליה. אני מלך, תסכים אולימפיאדה כי הייתה בבלוג. ויש גם את הילד. כן, אה? אחרי לילה ארוך של טיולים בטיילת, הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, התיישבנו, אני ודנה, בסוף בג'ירף, ל-late night snack. אחר חוסר החלטה מאוד קשה. כן, ממש. שיגענו את כל הטיילת. לגמרי. בסוף, מסוגים אותנו, נראה טעים. כן. ממש חפודים פה. בוקר טוב, אני עם דנה שמצלמת אותי, מצלמת אותי. תקשיבו, יש נוף מטורף מהחלון, תכף אני אראה לכם. אני בדיוק פה מתאפרת, אומי גאד, יש כאילו, אתם מכירים את זה שאתם מתאפרים ואז יש לכם טיפה של נזלת? בלוגינג בלייב, סתם, לא בלייב, אני גם בטלפון שלי, אשלי מקסמרבק שעושה בלוגינג ומתאפרת. תראו מה זה. ויש לי כאב בטן קצת, אני לא יודעת למה. אולי מההמבורגר והקינוחים המטרפים שדפק עליו. יכול להיות, יכול להיות. כאילו לא בא לי אפילו ארוחת בוקר עכשיו. תמיד בא לי ארוחת בוקר. קיצור, עשיתי כבר בסיס. אתם רואים את הגלו הזה? אתם רואים את ה... אתם רואים את זה? זה נראה כאילו רטוב מרוב שזה גלו מטורף. זה מה שהראיתי בסנאפצ'אט, זה הדאבל גלים אקסטרה דימנשן סקין פיניש החדש של מק. מק הוציאו כאילו... כמה מוצרים חדשים של סטרובינג כאלה, סטרובינג קרימס ושלושה היילייטר, אני לא יכולה לדבר מרוב שזה מושלם. אז כל האיפור שלי פה, אני ממשיכה עכשיו להתאפר, אני אראה לכם את האחרי, ביי. זה הנוף המושלם שיש לנו מהחדר וזו הילדה המושלמת שיש לי בחדר וזה הלק המושלם שיש לי שאנחנו עושים אותו עכשיו. מה זה? בהממה.
זה ה-quick dry של אסנס. My love. אבל אמרנו שאת מאפרת אותי, איך תעשי מילאק? לא, זה תוך 3 דקות כאילו מייבש. קוויק דרי של אסנס. אוי גאד, בכלל לא פרסומת. בכלל לא פרסומת. נשבעת. אני נשבעת שזה לא היה. אמרנו שאני עוזר את זה. אמרנו, נשבעת. אל תדאגי. All is possible with the quick dry from אסנס. לא, נשבעת לכם שזה לא פרסומת. סרטון לא ממומן. אני עושה עכשיו. לא ממומן. באמת לא. באמת לא. אבל תראו מה קרה, נכון? כל כך יבש, אז תראו מה קרה לי באצבע. אתם רואים, מכירים את זה שזה קורה, שמרוב שיבש, אז יש פיצוצים כאלה וזה קורה. אמא זולאי, אפשר לשאול שאלה? רצינית אבל. אמיתי. למה נראה לך זה הגיוני להתחיל מהאצבע ההיא, שאת מורחת לק? מהאמצע. היא נראית הכי טוב, הכי מסודרת, לא בגלל מה שאת חושבת. לא, לא בגלל זה, אבל מתחילים או מהזרת או מהבוהן. מי אמר? זה לא הגיוני להתחיל מהאצבע באמצע. למה לא? כי אז זה מקשה עלייך שאת מורחת כאילו בשאר האצבעות. זה צריך ללכת לפי הסדר. עכשיו איזה אצבע את מורחת? אוקיי, בוא נראה איך קים אז אולי מורחת לה. אבל זה ילך מלא זמן, את צריכה לעשות כזה ספיד כזה כשאתה עושה. כן. אני לא יודעת מה את רוצה ממני, אשלי. זה באמת יפה שנשא. לא, זה יפה, אבל הסדר של האצבעות זה לא ברור. איך ישר פתחת המצלמה, בוא נצלם את זה. זה לא מוזר? הנה, תראו את הפרצוף של דנה, זה מוזר. זה לא בגלל זה מוזר, למה לעשות את זה? נכון, מאיזה אצבע את מתחילה, או מהזרת או מהבוהן. כן, מהזרת, כן, גם אני. אז למה לך זה נראה יפה עליי כבר עליי לא? זה יפה. Because you're not a beauty guru. אשלי וקסמן בקשי בפעולה, גו! ומשהו חדש, אני לא סגורה על זה אם זה יצא או לא, הדבר המושלם הזה, בוא נותן. יצא כבר. אוי, שזה אני באה להראות וזה אין. אני חייבת לארגן לך אחד. אני ממש רוצה אחד. זה נראה ממש מגניב. וואי, יש שיר כזה. אני מרמת אביב, יש לי מני, יש שרמני, יש לי אבא מילימר. באמת? איזה שיר הזה? מה? אתם לא יודעים את השיר הזה? אני אוכל Damn, כולם פה סלפיז. כולם אומרים את עצמם. יואו, איזה דור נורא אנחנו. כל היום מסתכלים על עצמנו. לא נכון. את לא כל היום מסתכלת על עצמך? לא. לא? חצי יום. בן אדם מסתכלת על הטלפון. ופתאום יש פה איזה שכן שפתאום מגיע אליי. מאיפה אתם? מאיפה אתה חושב? לא יודע, ירושלמיות. נכון. למטוס, אחרי שהייתי בזרה ודפקתי את הקנייה של החיים ואני כל דבר מדדתי, אני אומרת לקים ודנה מה אתם אומרות כן תקני, אוקיי, מה זה כן תקני, בסוף אני קניתי שעידן נשמע שאני עצרתי בעדה איזה שקר, טוב, ואנחנו יושבים במטוס עכשיו, סוף סוף אנחנו במטוס גדול היי, זוויק! מה הולך? מה קורה? בסדר. ויש כאן, דניאלה גם פה. וואו, אנחנו במטוס של השווים. שווים ושוות. שלום. תקשיבו, להנהלת ארקיע, הבן אדם הזה צריך קידום. קוראים לו, איך קוראים לדייל? אתה רואה? איך קוראים לדייל? אודי. אודי. יש לי הכל בסדר? הוא כזה חשוב. אז קורא לנו בשמורת חודשיים שמתברר. בסדר? אבל אמרנו לא נדע לזה. אתם ביפפיות, נכון? זה חמוד. ואחר כך בא ילדה קטנה כזאת, והוא אומר לה, היי חמודה. הוא אומר, קרא לה בשם, היי נירה, ברוך הבא. הוא אומר לה, אנשים מלומדים. מלומדים. בוא נקרא לו.
אודי, אתה רוצה להיות בסרטון שלי? בשמחה אם אתה ברצון. אודי צריך קידום, תקשיבו, תקשיבו. וואו, מושלם, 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 אני אוהבת. תקשיבו, בידיעות אחרונות, אוקיי? היום צוחקים כאילו על ביבי על זה שהוא משנה את הגוון שיער, וזה באמת נכון, אני שמתי לב לזה. זה כאילו, לא, באמת כולם שמו לב, זה כאילו לא... תראו, בשבוע שעבר הוא הפך להיות ג'ינג', הוא רוצה להיות גיא פודוביץ'. גיא, תיזהר, יש ג'ינג'י חדש בשכונה. תראו איזה נוף מהמם, רואים את הרצליה, תל אביב. זהו. חזרנו לתל אביב, והיה מה זה כיף איתך דנה? יואי, איזה כיף, ממש ממש כיף. אני מקווה שנהנתם מהבלוג הסופר אילתי שהיה. כן, גרלי ושיחות הדור הבוקר, ובבוקר. ואת יודעת מה הולך להיות בבלוג הבא? מה? מוכנים לזה? צוות שתי דקות לנחיתה. שלוש, ארבע, ו-Vlog Mecca! עכשיו, שלוש, ארבע, ו-Vlog Mecca! קפטן הירדן אוף הנקרו, we thank you for choosing to fly with us today, looking forward to welcome you soon on one of our flights. Thank you, שלום, and your stay here in Israel.